מצטרף אלינו דוקטור יונתן דמה. שלום אדוני. שלום, רופא כירורג בכיר במרכז הרפואי הדסה. ואתה כבר 9 חודשים מטפל בלוחמים שלנו שמגיעים אליכם מדי שבוע, נכון? כן ולא, כי הייתי מגויס די הרבה זמן בגבעתי. ואז מטפל בהם בשטח, כן? אז זה גם חלק מהעניין. מטפל בהם בשטח, כן. מהשביל אוקטובר עד סביבות מרץ, ואז ממרץ אני בבית חולים, מטפל באנשים בבית חולים. מדהים. עבודה, קודם כל ישר כוח, ובאמת לפני הכל תודה לך ולכל לוחמי הרפואה, מצילי החיים, שיש לנו, לא יודע איך זה היה נראה בלעדי הכוח שלכם, ובאמת דרכך לכולם, שאנחנו מלאי הערכה בכל עם ישראל, לצוותי הרפואה באשר הם, כל העבודה הקשה שהם עושים, ולא רק העבודה הקשה, המקצועית, אתם הטובים בעולם, וצריך לומר גם את הדברים האלה, ופשוט מצילים את החיים של החיילים, וגם את הרוח. אני שומע מחיילים שאני מבקר בבתי חולים, ושומע מחיילים איך הצוות הרפואי מעודד אותם, לא רק הטיפול, וצריך גם לומר את זה. אני רוצה באמת בגדול לשאול אותך, כי אתה יודע, הציבור שומע פצוע קשה ופצוע קל, בלי להיכנס יותר מדי, אבל מה הסוג של הפציעות שאתם מתמודדים איתן? אני אתחיל מההתחלה, כשזה יכול לתפוס אותך בכל מקום, אתה מקבל התראה בטלפון, יש לנו רשת קריאה, ומה שמיוחד בארץ, ובמיוחד בהדסה, זה שכשאנחנו מקבלים קריאה, זה לא הכוננים שמגיעים, אלא כל האנשים הכי בכירים שיש, אם זה פרופסור ריפקין, פרופסור טיקרסקי, מכל היחידות, מנהלי יחידות, מנהלי מחלקות, שמגיעים לחדת רמה וממתיעים לפצועים, לפי כמות הפצועים אנחנו יודעים להתכונן כמות המטפלים שמגיעים. תגיד לי, אתה... אז אנחנו מקבלים, כן. יש לנו רשת שמחוברת עם צהל ועם מדה, שאומרים לנו בערך מה הפציעה, ולפי זה אנחנו מתכוננים לדעת איזה דיציפלינות אנחנו נביא לחדר טראומה. ואז אנחנו פוגשים את הפצוע, ואנחנו מעריכים אותו די ממהירות, הוא צריך להישאר פחות מ-10 דקות רבע שעה בחדר טראומה, שאנחנו מחליטים מה עושים איתו. אם זה לאחר מכן חדר ניתוח, או טיפול נמרץ, או איזושהי פרוצדורה באנגיו. ואתה פוגש גם את הלוחמים, אני מבין שאתה פוגש את הלוחמים, ועם כל הפציעות שלהם, בזמן שערניים, אחרי פציעות קשות, אתה רואה את המוטיבציה, אתה רואה את המוטיבציה הגדולה שלהם. נכון. אנחנו פוגשים אותה ממש עדיין ברעל. פציעות מעדף, מירי, מפיצוצים בחלל סגור, ואנחנו פוגשים כל מיני פציעות כאלו, מכל מיני רמות, בגלל שבשטח יש צריך לעשות הערכה יותר מדי מדויקת. לדוגמה, אם יש רסיס שחדר את האור, אי אפשר לדעת איפה הוא עצר. אז אם הוא חדר את האור בבטן, אז המטפלים בשטח, ובצדק, הם מתייחסים אליו כאילו הוא חדר פנימה לתוך חלל הבטן. ורק אנחנו יותר חכמים, אחרי שעשינו סיטי, אנחנו יודעים בדיוק איפה הרסיס. ואנחנו יכולים להחליט אם המטופל באמת צריך ניתוח דחוף, או אם זה שטחי, ואז כן. אנחנו נעשה רק כן. ניתוחון כדי להוציא את הרסיסים. דוקטור דמה, תספר לנו על המשפחות. משפחות באות, למעשה החיים משתנים, צמודות ללוחם שלהם. אז יש עבודה מצוינת של רם 2, שממש לוחץ עלינו כשהפצוע מגיע לנסות, שהפצוע עצמו ייצור קשר עם המשפחה, כדי שיהיה פחות לחץ. ולפעמים זה מאוד כזה, אנחנו צריכים מאוד לדייק, כי לפעמים הפצוע הוא בדיוק לפני פרוצדורה, או לפני שהוא צריך לעבור אינטובציה, אנחנו צריכים להרדים אותו בגלל פרוצדורה דחופה. אז אנחנו עושים שיחה מאוד מאוד מהירה בין המטופל למשפחות, ובאמת כל הכבוד לרם 2 על זה. כמה זה חשוב, אני באמת... ואז אנחנו צריכים לעשות את השיחה עם המשפחה כשהם מגיעים לבית חולים, כדי להסביר בדיוק מה צפוי ומה הולך לקרות, במגבלות מה שאנחנו יודעים או שאנחנו לא יודעים. כן, וזה כמובן הלוחמים שכמו שאתה אומר, ערניים ואפשר לתקשר איתם. זה באמת חשוב שהשיחה הזאת היא קודם כזאת. אני רוצה לשאול אותך רגע, כי אתה בא מגבעתי, כמו שאתה אומר, נכון? נכון. אגב, איזה מחזור? לא, אני לא במחזור. לא, היית, מה? כולנו במחזור, 87. היית גולן. הייתי גולן שיק 51, אבל אחרי שהם מסיימים... עדיין עם חלוק סגול שומר עיני אמונים, זה בסדר.
בדיוק, עכשיו אני עם סגול. לא, אבל באמת רציתי לשאול אותך לסיום, כמישהו שבא מתוך לוחמה ומכיר את הכל, מכיר גם את הנושא הזה של פציעות וגם לטפל, בסופו של דבר כלוחם אל לוחם, אני מניח שלא יותר קל למי שמתעסק בתחום הרפואה והטיפול, לעסוק בלוחם כשהוא מבין מה עובר עליו. כן, הרבה מהצוותים הם חלק מהמערך הצבאי או הלוחם ברפואה. הרבה מהאנשים שאתה פוגש בבית חולים, אתה פוגש אותם בשטח המצחיק. בדצמבר הייתי באיזושהי פעילות בעזה, לפגוש הרבה מהאנשים מהדסה או מבתי חולים אחרים, אנשים שאני מכיר ממסגרות אחרות. מדהים. ואז היה כזה פגישת מחזור בתוך השטח. כמו השיר שיצא, שמכל מקום בארץ, לא משנה מי אתה, מה אתה, כולם נלחמים. תודה רבה לך. באמת, שיהיו בשורות טובות. בשורות טובות. אמן. ושוב, תודה וחיבוק לכל הצוותים הרפואיים בישראל, על העבודה הנפלאה שאתם עושים. תודה רבה.